מכל הערכים מהם מורכבת היהדות עבורי, הפך הזיכרון לערך נבחר. זיכרון שהפך לכפול, הזיכרון הפרטי מול הזיכרון הציבורי. הזיכרון הפרטי הבלתי נשלט הוא זה הזוכר את יובל, התינוק, הילד, המתבגר והחייל. את הפעם הראשונה שהלך, שקיבל תעודה, שישן מחוץ לבית. זיכרון שקשה לחלוק בו, כי הוא מבוסס על חוויה, על חושים, על צבעים, ריחות וקולות שלא ניתנים להמרה במילים. זיכרון שיש צורך ורצון לשמור על הפרטיות שבו, על היובל שלי, ולא לאבד אותו לכלל. הזיכרון הציבורי הוא בחירה. הוא הניסיון להפוך את החוויה הפרטית לכללית. בהנצחה, בסיפור, בשיר, בשיתוף בהרגשת החלל, בגעגוע. עיסוק שהפך למשמעותי בחיים שלי, שלנו, ושל כל מי שיובל היה חלק מחייו, ולו לרגעים קצרים. הוא רצון להפוך את החיים שנגמרו לבעלי משמעות, גם אחרי שתמו באופן טרגי כל כך בגיל כה צעיר. הזיכרון הציבורי הוא תהליך, המצריך חקירה, לימוד, הכרה מחודשת ומתחדשת של יובל. הסתכלות אחרת על חייו. נקודת מבט שלא היינו זוכים לה לולא הפרידה ממנו. לערוג לכל סיפור חדש ולא מוכר. לאפשר לאחרים ואף לזרים לקחת חלק במי שהיה יובל ולהכיר אותו. הוא הזכות למצוא בו את העבר היהודי הישראלי ולראות בו את העתיד, גם אם כבר הפך לחלום. זיכרון הוא חקירה, תיעוד והפיכתם למשמעות. המידע הוא סופי כחייו. המשמעות בלתי סופית, והיא זו המעניקה לו חיים מחדש. תודה למכון שכטר על האהבה, על האפשרות לזכור ולהזכיר כך את יובל, כאן, במקום בו העיסוק בזיכרון היהודי, הפרטי והציבורי הוא מהות, דבר המקבל משמעות מיוחדת בהווה של כל אחד מהשותפים לו. תודה רבה.